עכשיו שיעור חשוב על פרטיות. רבים מאיתנו מעלים תמונות וסרטונים לרשת, אבל לא תמיד מנהלים את הגדרות הפרטיות. ואפילו אם כן, יש מי שיודע להגיע לרגעים הכי אישיים שלנו. אז כך הגיעו תמונות של זוגות ישראלים ברגעים אינטימיים כמו הריון, לידה, הנקה, לאתרים פורנוגרפיים. כתבתנו לענייני בריאות, מיכאלי, עם הפרטים. זהו, צריכה להפריד אותו. זה הרגע המרגש והאינטימי ביותר בחייו של כל זוג הורים. האבא הטרי שולף את המצלמה מרגע הכניסה לחדר הלידה. קשה להאמין שהתמונות והסרטונים הפרטיים האלה יגיעו יום אחד לאתרים פורנוגרפיים. אבל זה מה שקרה למאות זוגות ישראלים. תמונות שלי, אני פשוט לא מאמינה. זה אחר זה התקשרנו היום לזוגות שאת תמונותיהם האינטימיות מצאנו באתרים פורנוגרפיים ישראליים. העלו לשם תמונות אישיות שלך ושל אשתך. מה? מה זאת אומרת? תמונות חושפניות של ההיריון, של רגעי הלידה וההנקה נכנסו לאתרים תחת הכותרות ישראליות בעירום או ישראליות מניקות עם הפניות בקונטקסט מיני. תמיד את חושבת שלי זה לא יקרה. בטח לא שתמונות שמרגישות כל כך תמימות וכל כך שמחות ומרגשות מגיעות למקומות כל כך אחרים. התמונות הועלו לאתרים דאצ'ו ואייטרף בלי ידיעתה של אף אחת מהמצולמות. ההרגשה היא איומה, קשה לי מאוד להתאושש מזה. עברו כבר שעתיים מאז שגיליתי ואני עדיין לא מצליחה להתאושש מזה. הדרך שלהם לאתרים... חברת הכנסת ליה שם טוב. הסוטים, הפורנוגרפיים, היא קצרה מאוד. ואנשים הם לא מבינים מה ההשלכות של המעשים שלהם. השאלה שעלתה שוב ושוב, איך התמונות האישיות הגיעו בכלל לאתרי פורנו? לא שיערתי לעצמי, פתחתי חשבון של גיבוי לתמונות משפחתיות שלנו. ד' תמונות אינטימיות שלה הועלו לאתר פורנוגרפי. לכאורה עשיתי את כל מה שצריך כדי להגן על עצמי ועל הפרטיות של החומרים שאני מעלה לשם. זה ממש לא מספיק שתהיה לך סיסמה לפיקאסה או... מומחית לפרטיות ברשת. היום יש המון וירוסים שמתלבשים על המחשבים של המשתמשים ומפיצים את התכנים הפרטיים לרשת כולה. כך עשו כל הזוגות, העלו תמונות, בטוחים שהסיסמה באתר שיש רק להם תגן על פרטיותם. מחקתי את התמונות, גם המאוד מאוד תמימות שלי מהאינטרנט. אין לי שום עניין שיעשה בהם... שימוש כזה או אחר. משטרה חייבת לשים סוף למעשים המגונים האלה. תחושה של כמעט אונס. אני מרגישה מחוללת, אני מרגישה מלוכלכת. זה דבר שלא יעשה. מפורום אטרף נמסר בתגובה, צוות האתר עושה כל שביכולתו לבקר ולנטר את התכנים המועלים על ידי המשתמשים. לצערנו, מפאת כמות התכנים המסיבית המתפרסמת מדי יום, אין ביכולתנו למנוע פרסומים שכאלה. אנו מגנים פרסומים מהסוג הזה ומגיבים מיידית כשמגיעה בקשה להסרתם. מאתר דאצ'ו לא התקבלה תגובה.